שעה בריאה עם דוקטור אבי יעקובוביץ'. רדיו גולי ישראל, אתם בשעה בריאה, ויום מאזינים יקרים, אנו במפגש התשיעי מתוך 13 מפגשים במסע הרפואי והבריאותי שלנו כאן בשעה בריאה, וזאת עם מיטב המומחים מהמרכז הרפואי שערי צדק. לכן אני שמח לארח היום באולפן איש יקר את דוקטור נבו מרגלית, מנהל המחלקה הנוירוכירורגית במרכז הרפואי שערי צדק. מה שלומך ידידי? שלום וברכה, מצוין. קודם כל, ברמה אישית, ברכות על התפקיד החדש. אני בטוח שתעשה חיל. תודה רבה, תודה רבה. אנחנו נדבר על הרבה מאוד דברים, נעסוק בניתוחי ראש מורכבים, הסרת גידולים מבסיס הגולגולת וטיפולים ניתוחיים בחבלות ראש חמורות, ועוד הרבה מאוד נושאים ככל שאפשר לנו הזמן. גם אתם המאזינים מוזמנים לטלפן לאולפן ולשאול את שאלותיכם ולפתור את בעיותיכם בעזרת המומחה באולפן. מספר הטלפון באולפן 072-322-9494, 072-322-9494. איתי בצוות ההפקה, הצוות המעולה שלי, טכנאי השידור המאסטר אבי שלום, מפיקה ראשית אורני תור. יוצאים לדרך, אחרי שיט דבר מפרסם. שעה בריאה עם דוקטור אבי יעקובוביץ'. רדיו גלי ישראל, אתם בשעה בריאה, והיום מאזינים יקרים, אנו במפגש התשיעי מתוך 13 מפגשים במסע הרפואי והבריאותי שלנו כאן בשעה בריאה, וזאת עם מיטב המומחים מהמרכז הרפואי שערי צדק. היום נעסוק בניתוחי ראש מורכבים, סרת גידולים מבסיס הגולגולת וטיפולים ניתוחיים בחבלות ראש חמורות, ועוד הרבה מאוד נושאים ככל שיאפשר לנו הזמן. גם אתם מאזינים יקרים מוזמנים לטלפן לאולפן ולשאול את שאלותיכם או לפתור את בעיותיכם בעזרת המומחה באולפן. מספר הטלפון 072-322-9494, 072-322-9494. ואני שמח להגיד צהריים טובים לידידי דוקטור נבו מרגלית, מנהל המחלקה הנוירוכירורגית במרכז הרפואי שערי צדק. מה שלומך? בסדר גמור. ראשית, תודה שבאת לביקור בתוכניתי שעה בריאה, ואני בטוח שלנו מעניין עם הרבה מאוד שאלות של מאזינים, סיפורים אישיים. אנחנו בעצם מדברים על המחלקה הנוירוכירורגית בשערי צדק, שהולכת להיות בעצם מרכז על, נכון? נכון, נכון. בית חולים שערי צדק הרבה שנים הוא בית חולים שמטפל במגוון גדול של בעיות ותחומים, והיה חסר את עולם המוח. לאחרונה החליטו להקים שם מערך שלם שכולל שני חלקים, את החלק של הנוירולוגיה, שכבר התחילה לעבוד לפנינו, ובעיקר מערך הסטרוק, שבץ מוחי, ואנחנו לאחרונה התחלנו לעבוד, החלק השני של מערך המוח, שהוא המחלקה הנוירוכירורגית, שנפתחה פיזית ממש לפני שבועיים וחצי. כבר אנחנו מנתחים, עובדים, מקבלים חולים, פעילים, ממש חדש. אז בוא תעשה לנו סדר, קלסיפיקציה, מה זה מה? בדיוק, בבקשה. אז העולם הנוירולוגי מטפל, המערכת החדשה שנפתחה בשערי צדק, מטפלת בעיקר בתחום השבץ המוחי. שבץ מוחי זה מצב, זה הסטרוק, זה הסטרוק, זה הסטרוק, ה-CVA, זה תחום ששייך לעולם הנוירולוגי, העולם הלא ניתוחי, אם כי יש לפעמים מצבים בתוך עולם הסטרוק שבהם מתערבים בצינטור, שהוא תחום נלווה, שיכול לטפל גם במקרים נוירוכירורגיים וגם בתחומים נוירולוגיים, אבל זה לא חלק מהעולם הכירורגי. הצד השני של העולם זה המחלקה הנוירוכירורגית, שהיא מחלקה ניתוחית. במחלקה הניתוחית, מה שאנחנו עושים זה מטפלים במחלות ומצבים שמצריכים ניתוח. ההיילייט או הדברים העיקריים שבהם אנחנו מטפלים הכי הרבה ושאנחנו מתעניינים בהם הכי הרבה במחלקה שלי, זה גידולים מוחיים על שלל סוגיהם ומגווניהם. יש הרבה סוגים והמון תת סוגים של גידולים, מה שנקרא תוך גולגולתיים. עולם חבלות הראש, שזה עולם בפני עצמו, ולצערנו יש הרבה כאלה. תאונות דרכים ועלינו, פיגועים. תאונות דרכים, נפילות, חבלות ספורט, פיגועים, כל הדברים האלה שמובילים לחבלות ראש קשות, בינוניות, קלות. כל בית חולים גדול שמשרת ציבור רחב, מטפל בהרבה חבלות ראש. עד לאחרונה שערי צדק לא טיפל בחולים האלה, ועכשיו מסוגל לטפל בהכל. כמו שאמרתי, זה הופך להיות מרכז על של המרכז הרפואי שערי צדק. זה הופך את שערי צדק למרכז שלישוני, מה שנקרא, שמסוגל לטפל בכל סוגי החבלות, מחלות, גידולים, במצבים, מכל המגוון. אנחנו מבינים, והמאזינים הרבים, אנחנו דיברנו על נושאים נוירולוגיים במשדרים הקודמים, פקטור הזמן משפיע מאוד בנושא הזה, גם בנושא הנוירוכירורגי. הפקטור הזמן משפיע תמיד, אם כי בעולם הסטרוק, בעולם השבץ, זה הפקטור החשוב ביותר.
בפקטור, בעולם הנוירוכירורגי טיפה פחות, אם כי בחבלות הראש... שצריך להגיד בשערי צדק, אתם נותנים את המענה מהר מאוד עם נאמני שבץ. נאמני שבץ, נכון. נאמני שבץ שמקבלים את חולי השבץ ונותנים להם תגובה מהירה, אולי הכי מהירה שיש, לתחילת טיפול כדי להקטין את השבץ, להקטין את משך הזמן ולהקטין את כמות הנזק המוחי שנגרמת, נכון. אנחנו מכירים דוקטור מגלית, ואתה בא עם רקע מאוד מאוד חזק ועם ויז'ן, כמו שאנחנו אומרים, עם חזון. מה הדברים שאתה הולך לעשות במרכז הנאורכירוגי בשערי צדק? הפוקוס העיקרי של המחלקה שלנו, לפחות בשלב הראשון, זה עולם הגידולים. עולם הגידולים שבו, שהוא עולם מאוד מגוון ובעצם גם בתוך עצמו הוא רב תחומי, יש כל מיני סוגים וכל מיני תת סוגים של גידולים, אם נחלק אותם ככה בגדול לפחות לשני סוגים, זה סוגים גידולים ממאירים וגידולים שפירים, כאשר הגידולים הממאירים הם כאלה שמצריכים גם טיפול נוירוכירורגי ניתוחי, גם תוספת של טיפולים אונקולוגיים, קרינתיים, בעצם צוותים רב-מקצועיים שמטפלים בחולים מאוד מורכבים, מאוד מסובכים. עולם הגידולים השפירים, שחלקם מצריכים ניתוחים מאוד מורכבים, אלה הרבה פעמים ניתוחים של בסיס הגולגולת, מצריכים טכניקה כירורגית מאוד מתקדמת, ובהם היכולת לטפל בגידול בצורה ניתוחית. אנחנו כמובן נרחיב בנושא של הטכניקות. כן, כן. ואנחנו למען המאזינים נפתח גם את הקווים. מספר הטלפון באולפן 072-322-9494, 072-322-9494. אתה יודע, דוקטור נבוא, לי יש תמיד טבע ונועה קבוע בתוכנית שאני אוהב להביא סיפורים אישיים, והם קשורים בערוכים שלי באולפן, ואני רוצה להגיד צהריים טובים למאזינה. שלום לך. שלום. מה שהייתי רוצה שתספרי, רחל, כן. מה בדיוק עברת? מה שאני עברתי הוא דבר שמבחינתי היה מפתיע מאוד. אני 15 שנה סבלתי מאבית בחצי הפנים, שנגרמת מלחץ של כלי דם על עצב. ושנים רבות לא סופר לי שיש ניתוח נאורוכירורגי שיכול לשחרר אותי מ-15 שנות זריקות של חומר שלא הוסיף לי לא בריאות וגם לא הרבה עזר לתופעה. עכשיו בואו בשביל בכדי שנבין, לפני כשנה וחודשיים הגעתי לדוקטור נבוא מרגלית, שמיד יבחן, המליץ על הניתוח, ומה שלי הכי חשוב לציין לכל המאזינים, אני יכולה לדבר על כמה הוא נעים הליכות וכמה הוא... קודם כל הוא מתרגש מאוד. יחזיק וירטואלית בידי, אבל המקצועיות... ההסבר על התנאים, על הסיכונים, על הטכניקה. אז רחל, בוא נאפשר לדוקטור נבו להבין את הצד. אנחנו בעצם מדברים, מה שנקרא בגרמנית שלקנפל, על אותו פה שהולך הציד. מה בדיוק תספר לנו נעשה פיזית עם המאזינה שלנו? קודם כל, רחל, שלום. מה נשמע? שלום. אנחנו עושים הפתעות בשידור. יהיה לך עוד הרבה כאלה בהמשך. לגמרי. מה שהיה לרחל זה באמת כלי דם, עורק מוחי, שהוא עורק נורמלי, עורק רגיל, שלוחץ על עצב הפנים, עצב הפציאליס, מה שנקרא, עצב מספר 7, וזה גורם לאביתות, לממש מין, כמו טיקים, אבל יותר קשה מטיקים של חצי מהפנים, שכולל את העין ואת הזווית של האף ואת הפה, וזה ממש משהו שהוא בלתי נשלט, הוא מאוד לא נעים, מאוד קשה לאנשים לתפקד ככה, לדבר מול אנשים, לדבר מול קהל, לתפקד. זה מה שאני עושה. וזה באמת מה שבמקצוע של רחל, והיא לאורך שנים ארוכות עשתה את זה בלי שידע שיש פתרון. בסופו של דבר באמת הגיע אליי, גם כן סיפור מעניין איך היא שמעה על זה מנאורוכירורג אמריקאי, שפעם היה איתה בקשר ושמע אותה, וזהו, והבחנו אותה וניתחנו אותה, והיא, מה שהיא תכף תספר אולי, זה שהיא חזרה לצלול. וואו, כן, רחל, אני, צלילה. אני חושבת, קודם כל חשוב, אני חושבת למאזינים להבין שאני לא בת 17, אלא בת 70. כן, יישר כוח גדול. וכשביקור האינטייק, שאלתי את דוקטור מרגלית, והייתי בת 69, האם אני אוכל אחריו, האם יש סיכוי שאוכל לצלול, הוא הסתכל עליי קצת מוזר, אני מוכרחה להגיד. ואמר שהוא לא שומע הרבה שאלות כאלה, אבל בדיעבד, אחרי שהוא ביקש ממני להניח לו לפחות 6 חודשים אחרי הניתוח, ואחרי שהמתנתי בסבלנות לתקופה הזאת, הוא עשה את כל הבירורים האפשריים, גם עם מומחה מיוחד לצלילה, ואני 11 חודש אחרי ניתוח המוח שהוא ביצע,
צללתי בים האדום לעומק 29 מטר, ודוקטור מרגלית, אתה לא יודע, אבל השבוע הזמנתי את הכרטיסים לצלילת מערות במקסיקו במאי הקרוב. זה פשוט, הוא מתרגש, אני חייב להגיד. אני חייב אבל לשאול אותך, אחל, שנים סבלת מהבעיה, מה זה עושה מבחינה באמת רגשית? תראה, אני מרבה להרצות בפני קהל בארץ ובקהילות יהודיות בחול. ותמיד היו לי תקופות קלות מהזריקות שקיבלתי בנושא הזה, אבל מהר מאוד האביטות חוזרות והן מטרידות והן לא נוחות, ואני יודעת שזה קורה ואני משתדלת להתעלם, ואני יודעת שהמאזינים שלי רואים והם משתדלים להתעלם. וזו תחושת אינחות של אדם שהמראה וההופעה שלו, ואני מניחה שאתה יכול לשמוע שאני רהוטה בדיבורי, ואני יכולה לעשות את זה ורבלית ביותר. ובמצב הזה לדעת שהפנים לא נענים לך, והגוף בוגד בך, כשיש לזה פתרון ולא הצביעו לי עליו, זו הייתה הפתעה מאוד גדולה ששמעתי על האפשרות הזאת, והקלה עצומה. לכן אני עושה תוכניות כמו שעה בריאה, כדי שאנשים שעברו כמו שאת יוכלו להעביר את המסר. הרשי להודות לך, שיהיה לך המשך יום נפלא, והעיקר הבריאות, כמו שאני אומר. תודה רבה. תודה. צלילות נעימות. ותמשיכו לצלול. לך למחלקה החדשה בשערי צדק. תודה. ואם תמצאי זהב, תביא לנו למרכז הרפואי שערי צדק. בשמחה. תודה רבה לך. חג חנוכה שמח. תודה גם לך. מספר הטלפון באולפן 072-322-9494. 072-322-9494. ואמרנו בפתיח שאנחנו מדברים על ניתוחי ראש מורכבים, על מה אנחנו בעצם מדברים, דוקטור מרגלית. אז כמו שהתחלנו לדבר קודם, עולם הגידולים המוחיים או התוך גולגולתיים מתחלק לשניים. יש חלק אחד שהוא הגידולים התוך מוחיים, הגידולים הסרטניים, שבהם הצורך הטיפולי הוא רב תחומי, הוא מחייב גם ניתוח, כשבניתוח הכוונה היא להוציא את מרבית הגידול האפשרית, תוך כדי שמירה על תפקוד מוחי ותפקוד הדברים החשובים לנו ביותר, דיבור, שפה, ראייה וכל תפקוד אחר שלידו נמצא הגידול. ואחר כך משלימים את זה בטיפולים נוספים, שהם טיפולים קרינתיים, אונקולוגיים, גם וגם. העולם השני זה הגידולים השפירים, שאלה הגידולים במרכאות יותר טובים. לכאורה, כמו שאנחנו... לכאורה. אלה לא פעם נמצאים דווקא במיקומים מסובכים, כמו למשל בבסיס הגולגולת, שזה דווקא התחום הספציפי שלי. במקרים האלה, הניתוח עצמו הוא עיקר הפתרון לגידול. היכולת להוציא את הגידול במלואו בלי לגרום לנזק נוירולוגי לחולה, היא היכולת העיקרית שבעצם יכולה לקחת את החולה ולרפא אותו. כן. אנחנו, יש לנו צוות תחקירנים כאן בשעה בריאה, ויש לנו מאזינה נוספת, אני אומר לה צהריים טובים, שלום בלה. שלום. מה שלומך? בסדר, תודה. אני הייתי רוצה שתספרי למאזינים הרבים שלנו את הסיפור האישי שלך. אז ב-2013 נודע לי שיש לי איזשהו שינוי ב-MRI, בבדיקת MRI שעשיתי עקב כאבי ראש ו... שחזרו על עצמם, והרופא הנוירולוג בקופת חולים אמר לי שזה משהו שפיר וזה לא מסוכן, שצריך להישאר במעקב. משהו לא כל כך ציין, שאם המעקב מראה שיש שינוי, אז צריך ללכת לנוירוכירורג. אז בהמשך... הוא אמר לי ליתר, אם כשפעם ביקרתי אותו אחר כך בעוד שנה שעשיתי את הבדיקה ונודע לי שיש איזשהו שינוי, אז אמר לי שאם את רוצה תלכי לנוירוכירורג, ואני ככה דחיתי את זה קצת, לא ממש מיארתי. כשהגעתי לנוירוכירורג אז אמר לי שברור שצריך לעשות ניתוח, כי אם יש שינוי אז צריך להוציא את זה, ואז אני קצת נכנסתי לפאניקה. כי כל מה ששייך לראש קצת מפחיד, וזו לא גישה כזאת פשוטה. כל אחד, כולל רופאים, כולנו שמתמודדים עם מקרה שכזה, זה לא פשוט. ואני בטוח שנבוא מצטרף אליי, נכון? לגמרי. היי בלה. שלום. מה נשמע? בסדר, קודם כל תודה. אני מצליח לרגש מאוד מאוד את דוקטור מרגלית. אתה יודע, אני חייב, אז הנה הסיפור, אנחנו מדברים על שני ענפים של נוירולוגיה ונוירוכירורגיה, אבל יש קורלציה בין השניים. Mm-hmm.
כן. שזה אומר, היא לכאורה כאבי ראש שייכים לקטע הנוירולוגי, אבל בסוף היא הגיעה אליך. אנחנו אומרים כאבי ראש שאין בהם ממצא שייכים לתחום הנוירולוגי. ברגע שיש ממצא, זה עובר לתחום שלנו. ממצא זה אומר משהו שרואים אותו ב-CT או ב-MRI. ובאמת, מה במקרה של לבלה היה גידול שנקרא מנינגיומה, שהיא באמת גידול שפיר, וזה נכון, הייתה לה מנינגיומה לא מאוד גדולה, והטיפול המקובל במקרה הזה הוא להשגיח ולראות שזה לא משתנה, כי יש אחוז לא מבוטל מתוך המנינגיומות האלה שפשוט נשארות יציבות ולא עושות כלום. אבל באחוז אחר של המקרים, כמו שקרה אצל בלה, לאורך זמן המנינגיומה גדלה בצורה ברורה. בלה אישה צעירה, בריאה. בלה, זה השפיע על התפקוד היומיומי שלך? לא, ברוך השם, לא. אם לא הייתי עושה MRI, אז לא הייתי מגלה את זה בכלל. נכון. היה לה מנינגיומה שהייתה לא גדולה. היא גדלה במרווח של, אם אני לא טועה, שנה או 9 חודשים, גדילה לא מעטה. וכשיש גדילה כזאת בבן אדם צעיר, אנחנו לא מחכים להפרעות נוירולוגיות שיתחילו, אלא אנחנו מוציאים את הגידול עוד לפני שיתחילו הפרעות הנוירולוגיות, וככה היה. כמו שאנחנו אומרים, יפה שעה אחת קודם. יפה שעה אחת קודם, בדיוק. בלה יקרה, הרשה לי להודות לך שעלית וסיפרת את סיפורך האישית. הרשה לי להודות לדוקטור מרגלית נבו על העבודה הנפלאה שהוא עושה, ובנוסף אני רוצה... וכמו שהוא אומר, עם כל הצוות שיש לי במרכז הרפואי שערי צדק. נכון. כן. יש לו ידי זהב, וגם גישה מאוד אנושית למטופלים, שהוא יודע להשאיר את הדאגות. ואני מכיר אותו מאוד, הוא מתרגש, הוא גם רוצה לומר לך משהו. טוב, בלה, נתראה בביקורת עוד מעט. דש חם. אנחנו עוד נמשיך להפתיע אותך בהמשך. תודה לך, והמשך יום נפלא, ושיהיה לך חכמות לסמך. ביי, בלה. ביי. מספר הטלפון באולפן 072-322-9494, 072-322-9494, ואנחנו למען המאזינים כאן בגלי ישראל, ואומרים צהריים טובים למאזינה, בבקשה. שלום. שלום וברכה. עם מי אנחנו מדברים? עם ספיר. כן, בבקשה, ספיר. ככה, לפני משהו כמו 3 חודשים, התחילו לי כאבים בעין שמאל, מאחורי העין. מה שנקרא ברובת העין. כן. אוקיי. עשיתי סדרת בדיקות, הלכתי גם למיון בלינסון, ושם הפנו אותי לעשות MRI. אחרי שרופא עיניים ראה אותי ואמר שהוא לא רואה שום דבר, ראה אותי גם נוירולוג, והוא הפנה אותי לעשות MRI. ב-MRI אמרו שיש DVA, אנגיומה ורידית. עכשיו רציתי לדעת מה זה, אם זה מסוכן, איך מטפלים בזה. בת כמה את, ספיר? ספיר, בת כמה את? 22. אוקיי, בבקשה, דוקטור. היי, ספיר. אני מבין שלא מצאו קשר בין ה-DVA לבין הכאב בעין שלך. DVA זה... לא מסביר למאזינים מה זה בדיוק. זה Developmental Venous Anomaly. זה אומר בעצם וריד של המוח, שהוא וריד טיפה מעט מוגדל, רואים אותו ב-MRI, אבל הוא תקין. הוא וריד לגמרי נורמלי, לא נוגעים בו, אסור לגעת בו ולא צריך לגעת בו. אבל עלולות להיות השלכות, היא מפחדת, אם עלול להיות איזושהי התפתחות לא, מזה. לא, ב-99.5% מה-DVA'ים שיש לאנשים, זה לגמרי נורמלי, חיים עם זה בשלום, והוא לעולם לא עושה שום דבר. יש טעם בלעקוב, זאת אומרת, בלחזור על MRI לאורך, נגיד, אחרי שנה, ואחר כך אולי שוב אחרי שנה, רק לראות שאין התפתחות של הדבר הזה, ושלא מופיעים לידו דברים נלווים, שלפעמים יכולים להיות, אבל ה-DVA בפני עצמו, הוא לא בעייתי והוא לא פתולוגי. ספיר, קיבלת איזה שהוא טיפול תומך שנתנו לך? לא. של תוספים או כאלה דברים? שיש, בעין שמאל זה כואב, העניין הוא שצד שמאל בראש גם יש לי כאבים. וחוץ מה-DVA לא מצאו שום דבר אחר, לא בערובת העין ולא משהו אחר? לא, רק את זה. ומה בינתיים נתנו לך? לא נתנו לך בנושא של תוספים, כפי ששאלתי, או כל מיני דברים נוספים? נתנו לי איזשהו כדור, משהו שהוא טבעי. מגנזיום? מגנזיום, כן, מגנזיום. טוב, ספיר, ה-DVA, אני יכול להרגיע אותך לגמרי שזה לא משהו שהוא מטריד או מדאיג, כדאי להיות באיזשהו סוג של מעקב,
אבל זה לא משהו שדורש טיפול, וזה לא משהו שאמור לעשות איזושהי בעיה, ולצערנו הוא לא מסביר את הכאב בערובה שלך, זאת אומרת, הוא לא גורם לכאב. מה שאני בטוח, הפכת אותה לרגועה הרבה יותר, נכון, ספיר? אוקיי, האמת שכן. תודה רבה, שיהיה לכם שייך יום נפלא. בריאות. תודה רבה. מספר הטלפון באולפן 072-322-9494, 072-322-9494. אם אתם רוצים, ניתן גם לשלוח מסרון, אם אתם לא מצליחים לתפוס אותנו. ואנחנו רוצים לדבר גם על שיטות ניתוחיות שרצית להסביר, דוקטור מרגלית, בבקשה. כן, מה שהתחלנו לדבר עליו קודם, וזה נכון לגבי כמה סוגים של גידולים שאנחנו מנתחים אותם, זה טכניקות ניתוחיות שהן מאוד התפתחו בעשורים האחרונים ושאנחנו משתמשים בהן. לניתוחים שנקראים גידולי בסיס הגולגולת, ההתפתחות של העשורים האחרונים היא ענקית. בעבר, כשהיינו נתקלים בגידול כזה של ניתוח, של גידול בסיס גולגולת, אנשים היו יוצאים עם פגיעות נוירולוגיות מאוד קשות, של עיוורון והפרעה בשמיעה והפרעה בפנים והפרעה, שלל הפרעות ולפעמים אפילו מעבר להפרעות. שזאת נכות פרמננטית, צריך להגיד בכולם. נכויות מאוד קשות. וכיום הרוב הגדול של האנשים שמנותחים עם גידולי בסיס גולגולת כאלה, שכמו שאמרתי, רובם דווקא גידולים שפירים, אבל ממוקמים בצורה מסובכת לניתוח, היום הרוב הגדול יוצאים או ללא נזק או עם נזקים קלים יותר שחולפים לאורך זמן, ובעצם הרוב הגדול מצליח לחזור לחייהם, לתפקוד, להתנהגות, למחשבה, לכל שאר התפקודים שהם רגילים אליהם. תפקוד יומיומי תקין לגמרי. תפקוד יומיומי תקין. ואתה יודע, הבטחתי לך הפתעות נוספות וסיפורים שאנחנו שוזרים תוך כדי שידור, ואני רוצה להגיד צהריים טובים לאלנה. שלום לך, אלנה. שלום, שלום. הייתי רוצה שתספרי למאזינים הרבים שלנו את הסיפור האישי שלך. בבקשה. אז לפני חצי שנה, פשוט, והיו לי הרבה סימפטומים מקדימים לזה, אבל יום אחד קמתי בבוקר ופתאום אני לא רואה טוב בעין שמאל. כאילו, הפסקתי לראות טוב בעין שמאל. שזה אומר מטושטש או שלגמרי איבדתי? מטושטש, כן. בהתחלה חשבתי שמשהו לא בסדר עם העדשה ששמתי בתוך העין. אמרתי, טוב, אם כבר יצא... את נשמע צעירה, כן? אני בת 35. אוקיי. אמרתי, אם כבר קרה דבר כזה, אני אנצל את היום הזה לקחת חופש מחלה מהעבודה. קבעתי תור מעכשיו לעכשיו לרופאת עיניים, במקרה היה תור זמין, שזה לא מובן מאליו. זה בערך כמו הסיפור של המאזינה, לא יאומן. כן, בבקשה. אז נקבע לי תור תוך 40 דקות. בדיוק עשיתי כביסה, השארתי את הכביסה לא תלויה, אמרתי, אני אחזור הביתה, אתלה את הכביסה. הלכתי לרופאת עיניים, ומאז... לא חזרתי הביתה במשך כמה חודשים. כי מה שקרה שבבדיקת ראייה ראו שמשהו לא בסדר, משהו יש איזה פסקת או משהו כזה לא ברור. באותו יום שלחו אותי לחדר מיון על מנת שאבצע, אלך לנוירולוגית, אבצע עשיתי כל רצף הבדיקות שהיה נדרש. ובסוף של אותו יום שהיה יום מאוד מאוד ארוך, עם כל המתנה בתור והכל, ניגש אליי צוות אינסופי של רופאים, והודיעו לי שיש לי גידול במוח ש... התפתח שם כנראה במשך 15, בין 10 ל-15 שנה. אלנה, אני חייב לשאול אותך, כי תמיד אני פה בתוכנית מדבר על הנושא של הגן, גוף ונפש. כן. מה זה עושה באותו רגע שמקבלים את אותה ידיעה? חשבתי על זה הרבה בעצמי, זה היה תהליך. אני אשמח... בשלב ראשון זה שוק, ואני לא יודעת איך להגיב, אני לא יודעת איפה אני נמצאת. זאת אומרת, זה מוזר. אבל את יודעת, כמו הפתגם, איך מוצאים מהשורשים המרים את הפירות המתוקים? משהו כזה, אפשר לדמות את זה ככה, דימוי יפה. אבל זה תחושת שוק, כי בעצם אומרים לי שאני על סף מוות, ואם לא יבוצע ניתוח תוך כלום זמן, אז אני לא אהיה כאן. אז זה שוק, אי אפשר להכיל את זה. דוקטור מרגלית, על מה אנחנו בעצם מדברים? לנוצ'קה, היי. היי, אנחנו מצליחים לרגש, גם הוא מתרגש מאוד. טוב, לנה זה מקרה אחר. ללנה גם היה גידול מסוג מנינגיומה, אבל מאוד מאוד שונה. היה לה גידול ענק, אין דרך אחרת להגיד את זה, ענק, והגיע אלינו. חשוב לציין, גם המיקום הוא פה. והוא היה גידול באמת טיפוסי של בסיס הגולגולת, שתפס את עצב הראייה ואת העורק הראשי של המוח, וגרם לה לשינויים אישיותיים לא פשוטים, ועוד שלל דברים, והיא בעצם הייתה אצלנו
בהתחלה במין ריחוף כזה של בקושי יודעת מה קורה איתה. אמא שלה ישבה לידה והייתה קצת יותר מאופסת, והיא בהחלט הייתה ניתוח שהיה ניתוח דחוף ברמת הימים הבודדים, כי הוא היה לה מראה MRI לא נעים. דווקא עכשיו אני מסתכלת, נראה לי כמו יצירת אמנות. איזה טטו מעוצב לידי דוק. טטו מעוצב. אתה יכול להתחיל גם לעשות עיצובים, אתה רואה, יש לך איזה קו חדש. סידור שיער. לנת, מאוד מאוד אופטימית, ואביה, מסר מאוד מאוד חשוב. ואיך החיים היום? זה היה תהליך, אז כמו שאמרתי, אחרי השוק הראשוני, הבנתי שזה מה יש וזה המצב שלי, ובמצב כזה, בן אדם למעשה גיליתי שבן אדם מגלה המון כוחות בתוך עצמו. כי אין לי משהו אחר לאחז בו, לא יעזור לי להתלונן, לא יעזור לי לבכות, גם בכלל היכולת שלי להרגיש דברים הייתה מאוד מעומעמת, עם כל הכדורים שצריך לקבל והכל. אז אנחנו אומרים לא לראות בכל הזדמנות את הקושי, אלא בכל קושי הזדמנות. אז זה מה שכן, וזה יש לנו את זכות הבחירה. וזה כמובן שיש מישהו כמו דוקטור מרגלית נבו שמלווה אותי בכל התהליך, ורק דרך היום את עובדת? המבט שלו נתן לי תקווה. אני חזרתי, אני גם עובדת בבנק, אנליסטית וגם מדריכת ריקוד, ואני פשוט בחרתי לחזור להכל במלוא העוצמה. ונה, תשמרי על האופטימיות, על האנרגיה, ותודה לך על שהעברת את המסר החשוב שלך. אנחנו מזכירים את מספר הטלפון באולפן 072-322-9494, 072-322-9494, ודוקטור מרגלית, יש לנו חוב בתחנה, וקוראים לו חוב לדבר המפרסם, ואנו עוברים לדבר המפרסם. שעה בריאה עם דוקטור אבי יעקובוביץ'. רדיו גלי ישראל, אתם בשעה בריאה, והיום אנחנו עוסקים בניתוחי ראש מורכבים, הסרת גידולים מבסיס הגולגולת וטיפולים ניתוחיים בחבולות ראש חמורות. אתם המאזינים מוזמנים לטלפן לאולפן ולשאול את שאלותיכם, וכמובן לפתור את בעיותיכם בעזרת המומחה באולפן. מספר הטלפון 072-322-9494, 072-322-9494, ושוב אני אומר, צהריים טובים לידידי דוקטור נבו מרגלית. שוב שלום. צריך להגיד, אני ביקרתי וראיתי שיש לך את האימפרסריו, מנצח על כל החבורה שם במחלקה שאתה הקמת באימפריה שלך. בוא ספר לנו על הצוות שאיתך, כמו שאומרים. אז צוות המחלקה הנורוכירורגית מונה כרגע 4 רופאים בכירים עם תוכניות התרחבות מהירות. כרגע נמצאים איתי בצוות דוקטור טל שחר, שבא איתי יחד מבית חולים איכילוב, שנינו היינו באיכילוב כמה שנים. טל שחר מתמחה בעיקר בגידולי מוח הממאירים שדיברנו עליהם קודם, בניתוחי הגליומות, הגידולים התוך מוחיים, וכל הטיפול הרב צוותי שדיברנו עליו. דוקטור ג'ון ביינסטון, שהוא בעיקר מתעסק בניתוחי עמוד שדרה, אבל גם מתעסק בניתוחים מוחיים, ודוקטור הנרי שפירו, שהוא איש טיפול נמרץ מאוד ותיק ומנוסה, וגם כן מצטרף לצוות המחלקה. חבורת מתמחים צעירים, שרק מתחילה את דרכה בעולם שלנו, ומקבלים הכשרה. אני בטוח שהם עושים את העבודה הטובה. והם עושים עבודה מצוינת, ותוכניות ההתרחבות הן רבות. אני בטוח. ואתה יודע, הבטחתי לך הפתעות, ויש לי בשבילך עוד 2 הפתעות, ואיתנו נמצא המאזין דן, מה שלומך? שלום, שלום. צהריים טובים. קודם כל הייתי רוצה שתספר למאזינים הרבים שלנו את הסיפור האישי שלך, בבקשה. טוב, אני אנסה לקצר אותו. בבקשה. היה לי גידול בראש שנקרא אוסטאומה, בגודל של כמעט כדור טניס, בתוך המערות פנים והחלל המוח, ועברתי כמה ניתוחים, ניתוח אחד עיקרי שהוריד את כל גידול, ואז היו לי זה כמה ניתוחים לתיקונים של ניתוחים והשלמות, מה שנקרא. כן, ניתוחים והשלמות וכל מיני חגיגות. אני קצת ארוך, אני לא רוצה להעלות אתכם בזה, אבל קודם כל בואו נבין בדיוק שאנחנו מדברים על הסיפור של דן. בואו תספר לנו במונחים שלנו מה זה אומר. היי דן, מה העניינים? שלום דוקטור נבו. דן, או כמו שלפעמים קוראים לו מיסטר, אני עושה לו יום חיים שכאלה ומפתיע אותו, יש לו עוד הפתעה בהמשך גם. אז דן, הוא תיאר את זה מאוד מדויק, היה לו גידול בשם אוסטאומה, זה שוב גידול שפיר, שהוא גידול שעשוי מעצם, ממש כמו עצם, באמת הוא לא הגזים, זה ממש בגודל של כדור טניס ענק, שהיה ערב גם את מערות הפנים, את הסינוסים מה שנקרא, וחדר לתוך חלל הגולגולת, לאונות הפרונטליות, לאונות המצחיות מה שנקרא, ועם לחץ מאוד ניכר.
הוא הכיר את הגידול הזה כבר כמה שנים, אבל חשבו שאולי אפשר לטפל בו שמרנית, ותוך כמה שנים הוא גדל גדילה מאוד מאוד משמעותית. הוא היה בחור מאוד צעיר, שהוא הגיע אלינו, הוא עדיין בחור צעיר, והוא עבר ניתוח ענק, משולב עם צוות של אפוזנגרון וצוותים נוספים, ומה שהיה בניתוח הראשון הגדול של דן, זה שהיה לו דימום מאוד מאוד משמעותי, מאחד האורקים החשובים של המוח, האורק הראשי. מסיבי. דימום מסיבי, וזה דרמה, סיבוך שקורה לפעמים בניתוחים מהסוג הזה. התגברנו על הדימום, אנחנו יחד עם דן, שהוא קפיץ ג'ינג'י חזק מאוד, למזלנו, ואחר כך, כמו שהוא אומר, הוא עבר סדרה שלמה של תיקונים שהיו צריכים לשיפוץ המערכת, והיום הוא חזר להיות צלם מצוין, קפיצי, גולש ומשתולל במידה שבה אנחנו מרשים לו. דן? אתה מרשה לי לעשות מה שאני רוצה, אבל... חד משמעי, איך התפקוד? איך התפקוד היומיומי שלך? היום? מלא. נפלא. מלא. חזרת לעבודה? חזרתי לעבודה, תשמע, בן אדם שיכול לגלוש, עובר כזה דבר וחוזר לגלוש, אתה יכול לעשות הכל. איזה יפה. והרף המקסימלי, זה כמו לעבור חוויה של סטארטרק. אתה רואה בסטארטרק, עושים א' ב' ג' ד', הבן אדם מסתדר. אז אני עברתי את זה בטווח מאוד מאוד קצר. איזה יופי, דן. אנחנו מאחלים לך הצלחה ותמשיך לעשות כיף, תהיה אנרגטי כמו שאתה נשמע. תודה לך שעלית. ביי דן, להתראות. ידידי היקר, דוקטור נווה מרגלית, אנחנו לפני סיום, אתה שומע כבר את השיר שמור על העולם, זה מה שאתה עושה גם. תרשה לי להודות לך, ידידי היקר. היה לי לעונג לראות אותך בתוכנית של אישה הבריאה, ואני בטוח שאנחנו עוד ניפגש. תודה רבה, תודה רבה, בריאות. אמן. אני רוצה לאחל לכם קודם כל סוף שבוע נעים ושבת שלום, להודות לצוות הנפלא שאיתי, טכנאי השידור המאסטר אבי שלום, מפיקה ראשית רוניטור, וזכרו, העיקר הבריאות שלכם סוף שבוע נעים, שבת שלום, מיד אחריי ילד לוי, שעשה לכם את סוף השבוע הרבה יותר שמח. שבת שלום לכם, עד כאן דוקטור אבי יעקובוביץ'. שאסור לראות, תשמור על העולם ילד, אם תראה תפסיק להיות גיבור של העולם ילד, עם חיוך של מלאכים, תשמור על העולם ילד, כי אנחנו כבר לא מצליחים, תשמור על תגזים במחשבות, כי כמה שתדע יותר ילד אתה רק תבין פחות, ובשעה מסוימת נסגרות כל הדלתות וכל אהבה נגמרת, רק אתה ממשיך לתהות. יש דברים שאסור לראות, תשמור על העולם ילד, אם תראה תפסיק להיות גיבור של העולם ילד, עם חיוך של מלאכים, תשמור על העולם ילד, כי אנחנו כבר לא מצליחים, גיבור של העולם ילד, עם חיוך של מלאכים, תשמור על העולם ילד, כי אנחנו כבר לא מצליחים.